לשבת איתך ומעריכה אותך ומעריצה אותך וזה, זה היה לך לא פחות טוב, למרות שבסוף היית רוצה את האישור. צריך 50 שעות בבית. בסדר, אבל אף על פי כן. בוא נדבר, אוקיי. בוא נלך על הרצון הכנה הזה. בוא נעמי, אפשר? כן. רגע, אבל אנחנו שואלים שאני מתמקד בשאלה הספציפית. למה לא פנית אליה? למה אני לא פנית אליה? כי לא יודע מה להגיד לה. כי אני... זאת האמת? שאני לא יודע מה להגיד לה? בוא נניח... אני לא יודע איך עושים את זה. תעצור. בוא נניח שאתה לא יודע מה להגיד לה. אתה דובר את השפה שלה? כן. אתה יודע איך מתחילים שיחות עם איך בחורות? לא. כמו שמתחילים עם נשים, אומרים לה שלום. הייתה? שלום. לא. למה לא אמרת לה שאתה יודע להגיד לה שלום? כן. הגיוני לך ששיחה אמורה להתחיל במילה שלום? הגיוני. יפה, הנה מצאנו את המילה הראשונה. יפה. אלן זה שוק. כן. שלום זה שלום. אוקיי? תחשוב שאני מוכר משהו. תחשוב שאני מוכר משהו. לא משנה, למה לא אמרת לה שלום? כי תחשוב שאני מוכר משהו. למה הבעיה בזה? שאני רוצה ממנה משהו. איך אגב, אתה לא עונה לשאל, אוקיי, אני רוצה לעשות לו מיני, אבל למה לא אמרתי לה את השלום? כי תחשוב שאני מוכר משהו ואני רוצה ממנה משהו והיא לא רוצה את זה. ומה? ואז, כן, ואז מה? זה יהיה מביך, אני אביך אותה, אני אביך את עצמי, היא תתעלם ממני. רגע, אל תעשה לי דאווין עם עדי שתביך אותה. לא באמת אכפת לך להביך אותה. אכפת לי. זה יביך אותה? אז אל תשחק לי דאווין שאני לא רוצה להביך אותה. תגיד, אתה לא רוצה להיות מובך. כן. עכשיו, תזכור שזה המהות, לא ה... כן. למה תהיה מובך? בוא נקצין. אתה בא לבחורה, אומר לה, אבוא לך לעלות אל הביתה לשכב איתי? נגיד? אוקיי, יפה. למה לא? אני אפילו לא מסוגל לדמיין מה יקרה בסיטואציה. יכול להיות שהיא תצרח עליך. אני לא יודע, נראה לי עולם ייגמר באותו רגע. כאילו... לא, בוא נחשוב. נראה לי משטרה, תעיף לי סתירה, חוקה שלה יבוא ויתקור אותך. קור לי את הראש, כן. לא, בסדר, אוקיי, בסדר. להגיד לה שלום, אתה כן יכול? לשאול אותה, אפשר להצטרף? כן, אבל זאת המחדים. מהשלום. באמת אתה מפרד, בוא נחשוב. נגיד שאמרת לה שלום, אז מה, הייתי קחה למשטרה, אנס, מה? חבר שלה יבוא מהזה כל השני. למה? אני יכולה להגיד לך, יש לי חבר או משהו. מה קרה? ואם היא לא תגיד לך, זה אומר שהיא גם מסוכסכת עם החבר שלה. יש, יש דברים כאלה. מה, אתה מסתכל על חברה שלו, הוא פתאום... בסדר, אתה אומר, אז מה שעושים? אתה אומר, אני מתנצל. לא ידעתי, קבל את זה, אתה עושה קידה, קבל את התנצלותי, זה שמאלה, זה הכל. מה הסיפור? תגיד לי, זאת האמת? ואם היה כתוב פנויה? גם אז לא היה לך בעיה, אתה בואי תפחד מהחבר שלה, זאת באמת האמת, לבין... זאת אומרת, תראה, אני בכלל לא מפחד מהתגובה שלה, אני מפחד מהתגובה של החבר שלה, זאת באמת האמת. יותר קל אם זה התחיל שהיא לבד, כי אני לא רואה אף אחד... זאת באמת האמת. אם עכשיו היה מפגש של פנויים פנויות, אתה גם מפחד מהחבר שלה? לא. לא, יפה. אז תעזוב אותי מהחבר שלה, אוקיי? כולם מסביב יסתכלו עליי. אתה מבין? אתה פתאום, רגע, אני בכלל מפחד מהחבר שלה, כאילו מה אתה רוצה? שאני ארצה שירביצו לי? אל תחפה. מה האמת? אתה מבין מפחד מהחבר שלה? אוקיי, אני מתחיל להתחבר למחשבה שאני אחשוב בכל מקרה, כאילו... רגע, אתה מוכן להוזיל לחוץ את אני מפחד מהחבר שלה? תעיף את זה החוצה? תבודד את זה? לא, אני לא רוצה להעיף את זה החוצה. כי זה... אבל זאת לא האמת. זה גם, זה סיטואציה אפשרית. אתה כאילו אומר שיש לך סכנה פיזית. אוקיי, אז... לא, אני לא מדבר על סכנה פיזית. לא על סכנה פיזית. אני לא מפחד מהסכנה פיזית. אני מפחד ש... או חבר שלה, או מישהו יראה אותי, או היא, או משהו יגרום לי לחשוב... ש... עשיתי טעות נוראית, וככה לא מתנהגים. ואז, אוקיי, נניח שזה נכון, ואז, כאילו, מה?
כן. כאילו, מה חשבת על עצמך? כן, בדיוק, מה חשבת על עצמך? תגיד לי איפה, כאילו, מה, כאילו, אתה עולה חדש? כאילו, מה, לא היית פה ב-20 שנה האחרונות? כאילו, מאיפה נחלת? איזה בית משוגעים ברחת? אוקיי, ואז מה? אוקיי, ואז מה? ואז מה? כן, ואז? אני חושב לעצמי איזה דפוק אתה. אוקיי, ואז? ואז אתה תחוש? אסור לי לעשות את הטעות הזאת שוב פעם בחיי, כאילו. המניאק. לא, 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 אל תקפוץ לי, אסור לי לעשות את הזאת שוב פעם בחיי. זה כבר חשבת. לא, ואז מה? אז אני דפוק, וזה נו, ואז מה? נכון, אז אני דפוק. מרגיש כמו... כמו, כמו? אפס חסר, סיכוי חסר תקווה, ושאני אשאר לבד לנצח, ו... יפה. אין לי תקווה. ואני לא... יפה. מה אתה לא רוצה לחשוב? שאתה אפס חסר סיכוי חסר תקווה, ושלנצח תישאר לבד ללא שום תקווה. נכון. הנה, זאת המחשבה שאתה לא רוצה להכיר. תסביר את זה בבקשה. ראית? איך מצאנו? כן. תסביר? כן, זה כאילו כמו שיש לך במדעי המחשב, בתכנות, יש לך את הפונקציית הצירה. פונץ, כאילו יש לך פונקציה רקורסיבית, למה, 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 למה? זה צא החוצה, זה המחויב ומחויב. זה הקונסטנט שלך, זה המחויב, כאילו, וזה אני לא מוכן בשום פנים באופן, ולכן... אני לא אקסיקון כדי לא לחשוב את זה. נכון, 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 תסביר את זה בבקשה. אני בשום אופן לא רוצה לחשוב שאני אפס חסר סיכוי ושאני אשאר לבד לנצח. כלומר, אני כן רוצה לחשוב שיש לי איזושהי תקווה. וכל עוד אני לא לוקח את הסיכון, אני אחשוב שיש איזושהי תקווה, אולי תדפוק לי בדלת, אני לא יודע מה יקרה. ואם אני אקח את הסיכון, ואני אעשה מה שאני חושב לעשות, והתגובה תהיה רעה, ואז אני אחשוב שאני אפס, ואז אני באמת אחשוב את זה, ואני ארגיש את זה, ואז אני אלך הביתה ולא יצא מה, אני אפס חי, כאילו מה, אני אהיה שם, אני אחשוב את זה ואני ארגיש נורא. אוקיי. ואתה, אתה לא מוכן... ושום דבר לא יוצא אותי, זה כאילו, זה הפחד, שאין תקווה. זה אין תקווה, זה כאילו... בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. בגלל זה, נגיד אם... בדד אלך, גם תקווה אין לי. בגלל זה, אם יש לי נגיד מישהי, או משהו, או חבר, או חברה, או משהו, זה יהיה לי יותר קל, כי גם אם זה, אז זה לא שאין תקווה, אני תמיד יכול לחזור אליה. כאילו, נכון? זה לא שאני נשאר בלי כלום, אבל הפחד הוא שאני לבד, ואז אין תקווה וגם אין איפה לפרוק את זה ואצל מי ואצל מה וכלום לא, זהו, אתה עם זה, סגור עם זה בבית. אתה לא יכול להקיד את זה אפילו. אתה זה. אם אתה מקיד זה, זה לעצמך. בפנים אפילו, כן. כן. אתה מקיד, עכשיו תאכל את זה. הוא רק בהקצנה, אתה צריך, אוקיי. אוקיי, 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 אוקיי. מה האמת? לגבי אפס חסר תקווה, חסר סיכוי? יכול להיות שתגיע לזה? לא, לפני כן, האם באמת יכול להיות ש... שאחרי שתתחיל עם אותם בחורות באותם סיטואציות, זה באמת, באמת הגיע, באמת המחשבה הזאת להתחזק בך יותר ויותר, האם זה יכול להיות? זה יכול להיות. יפה, אוקיי. אתה מוכן, כמה גרוע זה יהיה אם תגיע למחשבה הזאת? איזו עוצמה? מ-1 עד 100? 100. יפה. ולכן... אסור לך לקחת את הסיכון. זהו. כי זה מחויב. אם אתה בשום פנים באופן לא מוכן לחוות ברמה חבריך את המחשבה הזאת, אז אסור לך להתחיל עם בחורות. אסור לך להשתתף במסגרות חברתיות וכו' וכו'. זאת האמת. אוקיי, אז בוא תיתן סיכום, מה הבנו, שמהיום ואילך. יותר לא מתחילים בחורות כדי לא לקרב בטעות את כיף להם. נכון. אוקיי, זה מספק אותך? לא. אבל תראה, אבל אין פתרון, כאילו... יש. מה יש? אתה רוצה תעודת ביטוח מראש שלא ידחו אותך? לא. יש אפשרות כזאת? זה לא מה שאני רוצה. חי, בשנייה, יש אפשרות כזאת? לא. אין אפשרות להתחייב מראש על הצלחה, נכון? נכון. אין אופציה. גם מי מבטיח לך, אולי הוא יתחרט פתאום. אז אפשר לעשות מה שכולם עושים. רגע, זה לא יודעת מה כולם עושים.